מה את לא אוהבת במקצוע? אני לא אוהבת את המספרים, את מה שקורה היום, שהכל כל הזמן מדיד ו וצריך לכמת הכל, וצריך <אח> נורא לעבוד בשיווק. אני לא תמימה, תמיד יש אלמנט של שיווק, אבל אני חושבת שהאופן שבו אומנים נדרשים להיות המשווקים של, של עצמם בצורה שהיא כאילו נורא בוטה כזאת, יש בזה משהו שהוא גם מתיש נורא מבחינתי, כי זה לא דבר שאני שוחה בה, או טובה בו, או טובה בו במיוחד. זה קצת כאילו בעיניי, זה שובר איזה קסם.